תודה רבה. שהשיעור יהיה לרפואת הרב שמעון בן חסיבה ועדני. והרב יצחק בן ימנה, רבה של שכונת שמואל הנביא, הרב יצחק הכהן, הקדוש ברוך הוא יתמלא עליו ברחמים, שלח לו רפואה שלמה במהרה, ויחזור במהרה לארץ ישראל, בריא ושלם, יחזור לזכות הרבים, להפיץ תורה ברבים, עוד כהנה וכהנה, להמשיך להנהיג את צאן מרעיתו עוד רבות בשנים. אנחנו סיימנו את הימים הגדולים האלה שהיו מראש השנה ועד שמחת תורה, ועד מה שחטף, מה שהצליח לחטוף, ימים כל כך גדולים ונוראים, יש כאלה אצלם זה ימים נוראים, כי מלשון נורא והיום. יש כאלה ימים נוראים, הדברים כל כך גדולים וחשובים. הימים האלה זכינו באמת להתקרב יותר לבורא עולם, לעלות ממדרגה למדרגה. עכשיו זה הזמן לפדות את ההתחייבויות שהתחייבנו, כל אחד, הקבלות שקיבל, וחזרה בתשובה שחזרנו, כל אחד צריך להתחיל בזה. בחג שמחת תורה התחלנו לומר בתפילת המוסף את אמירת משיב הרוח ומוריד הגשם. אמנם, מי שטעה, אמר מוריד הטל, איננו חוזר. למה? כי טל איננו סימן כללה בימות החורף. טל יורד תמיד כל השנה, לא רק בקיץ, גם בחורף. היות זה לא סימן כללה, לא צריך לחזור. אבל מן הראוי שאדם יגיד כסדר הנכון שתקנו לנו רבותינו, לומר משיב הרוח ומוריד הגשם. אנחנו לפעמים תקודים. מה הפתרון? אדם ישנן מחיי ביתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם 101 פעמים. נכון שמי שטועה לא חוזר, אבל מי יהיה אותו? למה להגיע למצב שתטעה? אתה יכול להגיע בקלות לזכור יותר. בפרט, אם ישאל אותי השואל, אותו השואל זה איזה מתמיד, שהוא לא פסיק פרומה מגרסה, זכה, הוא לא נוהג בכביש, וגם כשהוא מחכה לאיזה משהו, הוא תמיד ישר גורס, משניות, גמרא, ושאר הדברים. טוב, יגיד לי אם לשנן את זה, אני אגיד לו אולי שלא. אבל רוב ככל העולם, יש להם זמנים פנויים. רוב ככל העולם, למי אין 4, 5, 6 דקות פנויות? אנשים לא תמיד מנצלים כל עיתותיהם. בפרט, לפעמים אדם הולך, מחכה לתור. הולך לדואר, הולך לאיזה משרד, אומרים לו, תחכה בחוץ. הוא לא חשב שהוא יחכה הרבה זמן, הוא לא הביא איתו שום דבר. לא תמיד יש לו איזה ספר לעיין בו. ישנן את המשיב הרוח ומוריד הגשם, אומרים, מספיק 90 פעם, שאומרים 101, 110, בסדר, יגיד, מה זה משנה? העיקר שיגיע למצב שהוא משנן ויזכור, שהוא אומר, אתה גיבור, לא למה שם, מחייב את אם אתה רב להושיע, מיד הוא יזכור את אמירת משיב הרוח ומוריד הגשם, זה העצה הטובה שראוי לנהוג ולעשות. אמנם ההלכה הזו כתובה, כשעוברים ממשיב הרוח למוריד הטל. למה? כי שם מי שטועה צריך לחזור. שם זה יותר מסובך, מכיוון שהגשם בקיץ הוא סימן כללה כידוע, עכשיו הולכים לקצור את התבועה, יורד גשם, יארס להם התבועה בחג הפסח, באזור של חג הפסח. לכן שם מי שטועה צריך מיד לתקן, צריך לחזור, תפעים לחזור לראש, תלוי איפה הוא נזכר. אז שם השינון הזה הוא יותר מחויב. כאן זה בתור עצה טובה שאדם לא יטעה ולא יגיע למצב שהוא צריך אחרי זה להרגיש לא אמרתי את התפילה כמו שצריך, לא 100%, פספסתי משהו. לכן, זה עצה נוספת שיש להתפעל בתוך הסידור. הרבה אנשים, כשהם מתפעלים בתוך הסידור, זה השינוי שהם עושים. ממילא הוא רואה את המשיב הרוח. גם כמו שמורדורת, גם כמו שמרחב. כן, אבל אדם שבדרך כלל לא מסתכל בסידור, פתאום הוא מסתכל בסידור, זה קצת מזכיר לו. עוד פעם, זה לא פתרון של 100%, אין 100%. 100% אין לנו אף פעם, אבל כן, להשתדל כמה שיותר לומר את הדברים הנכונים שצריכים לומר בתפילה. אנחנו מברכים בימים האלו... אנחנו לא תסלם אמריקה שהוא מתכוונס. הלוואי, הלוואי, שנזכה באמת
להיות רק בתפילה ולא במקומות אחרים. כל אחד והטרדה שלו, כל אחד קשה מאוד, בפרט בדור מבולבל כזה, שלכל אחד יש את המעביד. בשנייה אחת אני מחייג אליך, מפריע לך, והרבה אנשים גם מביאים את זה איתם לתפילה, ולא מחבים ולא שמים את זה בצד, ובאמצע העמידה הטלפון מתחיל לשיר. אז זה מבין, זה ודאי. יותר מזה אני אגיד לך, כתב הרב אוזנר, והביא את דבריו גם כן הרב יצחק באלקוט יוסף. האדם אסור לו להתפלל כשהטלפון עליו. לא רק במצב צלצול, גם אם זה במצב רטט. למה? כשזה רוטט, לרוב ככל בני האדם, כמעט 100% מבני האדם, זה מפריע. הוא סקרן לדעת מי זה. מה הוא עושה? מסתכל, מחזיר. הוא לא ענה. הוא לא מאלה שהוא, כל התפילה עושה ככה. לא זה, זה לא. הוא לא ענה. אבל עצם זה שהוא הסתכל, זה הפריע לו בכוונה? שנייה אחת, אסור לאדם להתפלל שיש עליו דבר שיכול להפריע את כוונתו. זו ההלכה. ולכן, מה האדם צריך לעשות? כשהוא נכנס לתפילה, לשים את הטלפון, יש מצב שהוא שקט. לא רטט ולא צלצול. ישים את זה בתוך התיק שלו, בתוך דבר אחר, ואז גם אם תלצלו אליו בתפילה, הוא לא ענה לאף אחד. אחרי התפילה הוא מסתכל, הוא רואה, יודע מי חיפש אותו. או מי שמגיע לבית הכנסת עם הרכב. תשאיר את הטלפון ברכב, 20 דקות, חצי שעה, העולם מסתדר אם לא תענה להם, גם אם מתקשר אחד או שניים, תחזור אליהם חזרה, תשאל אותם מה רציתם, ברוב המקרים יגידו לך, הסתדרנו. רצינו מספר של פלוני, רצינו כך, רצינו כך, הסתדרנו. אז הכל בסדר, זה גם כן מן הראוי לנהוג ולעשות. אנחנו מברכים בימים האלו, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. אחינו האשכנזים המברכים. גזונטר וינטר, שזה חורף בריא. אתם מברכים שיהיה חורף בריא. פעם הגיע אחד אשכנזי שכן של רבי אברהם רפול. אמר לו, אחרי שמחת תורה, גזונטר וינטר. ענה לו הרב, למה אתם קמצנים? לא הבין, אני מברך אותך, אתה תוקף אותי. אמר, אתם ברכו כמו אצלנו, אצלנו אומרים, תזכו לשנים רבות נעימות וטובות. לא רק חורף אחד, בעזרת השם, שנים רבות נעימות וטובות, שנזכה כולנו, כל עם ישראל, לחיים ארוכים ומתוקנים מתוך בריאות איתנה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדבר. אמן. הברכה היא ברכה. אם זה עת רצון, זה תופס. אם זה לא עת רצון, אז אולי עדיין זה משאלה טובה. אבל תמיד, אנחנו צריכים ללמוד מזה, לברך תמיד בגדול. אל תברך בן אדם, יהי רצון הבן הזה שנולד לך, יהיה תלמיד חכם גדול. יהי רצון הבן הזה. וכל שאר צאצאים שלך, שאר הבנים והבנות, כולם הלכו בדרך האמת וישר, תברך בגדול. למה? אם זה עת רצון, שיתפוס על כולם, למה רק על אחד? או לפעמים בן אדם אומר לך, שיהיה לך דירה בלי משכנתה. למה אתה מגביל? תוסיף עוד שתי אותיות, שיהיה לך דירות. עוד שתי אותיות, תוסיף, תברך. מה אכפת לך? אם יתקיים, יתקיים בעזרת השם, שיהיה שפע גדול. אבל אנחנו צריכים לשים לב, באמת, אנחנו מברכים הרבה פעמים אנשים, באמת מברכים מכל הלב. אתה בא לשמחה, אבל מה אתה מברך? נקודתי. מברך יותר, תשפיע שפע, ויהי רצון שיתקיים בנו כל הברכות כולם, כל הברכות הכתובות בתורה יחולו על כולם. טוב, אומר מרן, נחזור להלכות בישול, קצת סטינו מהנושא הזה כמה שבועות, נחזור להלכות בישול. מרן אומר, בסימן שי"ח סעיף ו', כלי שיש בו דבר חם, שהיד צולדת בו, מותר להניחו בשבת לגבי קדירה התמונה, כדי שישמור חומו ולא יצטנן. ויכול לתוח פיו בבצק, אם יש לו בצק, שנילוש מאתמול. אבל אין מניחים כלי שיש בו דבר שאינו חם כל כך לגבי קדירה שהיא חמה כל כך, שהעליון יכול להתחמם מחומה עד שתהיה היד צולדת בו. מרן מביא לנו פה הלכה שלמעשה היא כתובה בטור בשתי מקומות. הטור כתב את זה גם בסימן רשנון ח' וגם כאן אצלנו בסימן שין י' ח'. המקור זה בר הייתה במסכת שבת דף נ' א' עמוד א', עומד הבר הייתה, מניחים מחם על גבי מחם וקדרה על גבי קדרה,
אבל לא קדרה על גבי מחם ומחם על גבי קדרה. דין נוסף אומרת לנו בריתה, ותח את פיה בבצק, ולא בשביל שיהיו חמו, אלא בשביל שיהיו משומרים. אומרת הגמרא שמותר לקחת ולהניח קדרה על גבי קדרה. מותר לקחת מחם, להניח מחם על גבי מחם. בתנאי, לא כדי שיהיה חמו, אלא שיהיו משומרים. זה רותח, אבל אני לא רוצה להשאיר אותו על גבי האש, הוא יכול להשרף אוכל, יכול דברים מעין אלו. אני רוצה קצת להרחיק אותו מהאש, אבל שישאר חם. אני לוקח ושם אותו על גבי החנפיה למעלה, יש שם את התבנית, המכסה השוקע שאפשר להניח עליו. אני רוצה להניח שם. אומרת הגמרא, מותר. אבל, עכשיו, אצלנו בגרסה של הגמרא כתוב, אבל לא מחם על גבי קדרה ולא קדרה על גבי מחם. למה? מסביר רש"י ואומר, הקדרה היא מחרס, המחם הוא מברזל, שאתה מניח מין בעינו מינו, זה גורם רתיחה על הכלי התחתון, אתה מצליח להרתיח אותו עוד יותר, ולכן אסור. אומר לך רש"י מיד המקום, אבל בתוספתא הגרסה האחרת, תוספתא מותר להניח כל כלי על גבי כלי, מחם על גבי מחם, מחם על גבי קדרה, קדרה על גבי קדרה, קדרה על גבי מחם, אין לנו בזה חילוק. כדברי התוספתא, כך פסקו להלכה הריף, הראש, והרמב״ם. הם אומרים, כל כלי מותר להניח כלי על גבי כלי. אבל, כמו שלמדנו למעלה בסעיף ד', שהאדם אסור לו להחזיר כלי שהתקרר, תבשיל לח שהתקרר, אסור להחזיר אותו על גבי הפלטה. למה? מבשל, יש בישול אחר בישול בלח. אמרנו שאפילו לא צריך שיהיה כולו רוטב, כולו מרק, אלא אפילו אם יש אחוזים ניכרים של רוטב, שזה לא מעט שבמעט, כמו שסבא כותב בחזון עובדי שבת א', אלא זה יש 30-40 אחוז רוטב, בוודאי שגם בזה אנחנו אומרים, פוסקים להלכה שלא יניח את זה על גבי הפלטה, לא יחמם את אותה התבשיל, מכיוון שהתבשיל הזה קר, אתה תחמם אותו, זה יהיה בישול אחר בישול בלח. כאן מרן מדייק לנו ואומר, מותר להניח לשמור חומו, מתי? שזה עדיין בגדר של יד צולדת בו. של העליון. התחתון הוא על האש. התחתון מוכן. העליון. אני רוצה שלא יישרף לי הסיר חמין. קמתי באמצע הלילה בחורף, אני מריח את החמין. מסתכל, אני רואה שהמים שם מתאדים אוטוטו, והחמין שלי יישרף. מה אני אעשה? אני לוקח אותו, שם אותו על גבי החנפים. הוא ימשיך להיות רותח. הסיר הזה ימשיך להיות רותח, אבל הרתיחה שלו תרד. מכיוון שזה לא ישירות על הבלך, לא ישירות על הפלטה, אלא זה קצת גבוה. אמנם הדוד מים חמים הוא רותח, אבל הוא לא כמו ממש על האש. הוא מוריד את הדרגת חום, החמין יהיה חם מצד אחד, מצד שני לא יישרף האוכל. זה, אבל מתי מותר? כשלא הורדתי את זה וזה יתקרר. שזה לא ירד מ-65 מעלות. אם זה ירד מ-65 מעלות, יהיה אסור. לפעמים אני לא צריך להוריד, לפעמים בפלטה עצמה יש לך חלק רותח וחלק פחות. בחלק שפחות רותח, שם אתה נוגע אפילו בסיר, הוא לא כל כך רותח. מכיוון שכך, יהיה אסור להעביר אותו, אפילו בפלטה עצמה, ממקום למקום, יהיה אסור להעביר את זה. או אלה שמבשלים על הגז, על הבלך, שם יש לו מקום אחד שהוא שם את הלהבה. מעל הלהבה רותח מאוד. ככל שתרחק מהלהבה, יותר קר. אסור להזיז על גבי הבלך, אם הסיר לא ב-65 מעלות. אתה שואל, למה 65 מעלות? תמיד אמרנו, מה זה יד צולדת בו? 40 מעלות, נכון? למה פתאום אמרתי 65 מעלות? יש לנו שיעור תחתון ליד צולדת בו, יש לנו שיעור עליון. יש מחמירים עוד יותר. חכם בן ציון כותב, אפילו 80 מעלות צריך לחשוש. אבל אבא כתב למספיק 65 מעלות, ובזה אפשר יהיה יותר להקל, שגם רב משה לוי כתב בצורה הזו, של 65 מעלות, לכן בזה מן הראוי שאדם, עכשיו, אם הוא לא יודע, זה כבר בעיה. לפעמים אדם לך, זה ודאי יותר מ-65 מעלות, תראה איך זה מבעבע, טוב, סיפ. לפעמים הוא מסופק. אם יש לו מדחום מיוחד, מותר, כמו שלמדנו כמה וכמה פעמים, שמותר למדוד כל דבר שהוא צורך מצווה. פה, למה אני מודד? לא לעבור על איסור שבת. לכן יהיה מותר למדוד. אם אין לו את המדחום הזה, אני לא דומה על דיגיטלי, אני דומה על מדחום של פעם. אם אין לו כזה מדחום, בדרך כלל לרוב בני אדם אין להם כזה מדחום להשתמש בו. מי משתמש בכזה מדחום של חום גבוה? יש אנשים מסוימים,
מי שמייצר יין ומפסטר אותו, הוא חייב שיהיה לו תרמת חום הזה, כי הוא צריך להגיע לדרגת חום מדויקת של 80 או 85 מעלות, לא יותר, לא פחות. צריך להגיע, הוא צריך שיהיה לו תרמת חום הזה, לדעת, להרחיק את ה... להוסיף, להוריד, שלא יהיה יותר מדי חם בזמן שהוא פסטר. או יש כאלה שהמקצוע שלהם הם שפים, או אופים. הוא צריך לדעת מה החום בתוך החתיכה, בפנים, בתוך הנתח. הוא צריך לדעת מה הולך בפנים. אז יש לו מתחום מיוחד שהוא דוחף אותו, הרגש נדחף לתוך האוכל, המתחום נמצא בחוץ, והוא רואה כמה מעלות חום יש בפנים, והוא יודע אם צריך להגביר את החום או להנמיך את החום לפי זה, הוא יודע את הכללים וכו'. לא מסוגל שיתפוצץ ה... לא, זה מתחום מיוחד שמיועד לחום גבוה. לא דיברתי על המתחום שאנחנו קונים בבית המרקחת, לקחת בשביל הילדים, שזה 40, 42 או 45. זה מתחום מיוחד, עד 100. מספיק עד 100. מספיק עד 100, לא צריך יותר מזה. כיוון ש... לא, מה שמכניסים לתוך הבשר זה משהו אחר. אני מדבר על הסיר, אני מדבר על הסיר עצמו. הסיר עצמו, אנחנו מדברים שמודדים אותו, אז בזה יש להם, מי שיש לו את המתחום הזה, וזה לא דיגיטלי, שישתמש, מי שלא יצטרך לשער לדעת בוודאות שיש לפחות 65 מעלות, כדי לשים כלי על גבי כלי. אומר הבית יוסף, כל מה שהדין הזה, זה דווקא שיד צולדת בו. ואז, כל עוד יד צולדת בו, אין בישול אחר בישול. אבל אם ירד מיד צולדת בו, אסור לשים את זה על הכלי. מתי? אפילו אם אני נמצא ליד, ואני אומר, אני רק מחמם את זה. זה קצת התחמם, אני יוציא את זה. יש לנו הלכה לגבי המדורה, נלמד אותה לכמה. שאסור לשים קנקן של מים או כל דבר אחר סמוך למדורה, במקום שיכול להגיע ליד צולדת בו. אפילו אם הוא יושב ומתכנן להוציא את זה, הוא לא ישאיר את זה שם. הוא מבחינתו יוציא את זה, זה לא יישאר שם. הוא לא רוצה את זה חם. אפילו אחי, יש סיכוי שהוא ישכח את זה, יכול להגיע לידי איסור דאורייתא. ולכן, הרי אור ותולדת האור, הדין שזה בישול מדאורייתא. אם כן, אנחנו צריכים להיזהר בזה. אותו דבר גם ששם כלי על גבי כלי. אם זה יכול להגיע ליד צולדת בו, אז לפעמים הפלטה היא לא כל כך חזקה. ואתה שם על גבי המכסה של הסיר, המכסה עצמו לא כל כך חם. לפעמים המכסה עצמו לא כל כך חם. אתה שם על גביו, יגיע ל-25 מעלות, יגיע ל-30 מעלות. שם... בדוק, מה? אם זה בדוק, שזה יגיע עד... אנחנו מדברים רק על בדוק. אנחנו מספק לא נתיר אולי. אנחנו מדברים רק על בדוק. בדקתי את זה, ראיתי ביום חול, שזה לא יכול להגיע ליותר, בפרט עם הפלטה ישנה. ככל שפלטה תהיה ישנה, החום שלה יורד. החום שלה יורד, וממילא היא לא חזקה לחמם. מה שאתה שם מעל עוד יותר חלש, אז שם יגיע ל-30, 35. בדרך כלל, הסירים גם על פלטה ישנה, הם כן רותחים, וכן יביאו את הדבר לידי חימום. אם כן, אתה שם את זה בעוד כלי ממתכת, שגם הוא עד שיתחמם וכו', היא לא יכול להתחמם. לא, יכול להיות שיש מצבים כאלה שיהיה אפשר גם להקל אם זה קר. אבל אם זה עדיין רותח, תמיד אפשר להקל בדבר. מה שאתה אומר, כתוב גם כן בחזון עובדיה. אני אביא לך דוגמה יותר מציאותית מחולה. בדרך כלל כשיש לנו חולה בבית, אנחנו מתכוננים. מכינים את המים חמים, מכינים הכל. איפה הבעיה הרבה פעמים קורית? יש ילד קטן בבית, הכינו לו בטרמוס מים חמים. יש אנשים לא שמים מחם. הוא אומר לך, תשמע, מחם זה דבר מסוכן. אני לא שותה הרבה בשבת חם, מה עדיף שלא יהיה לי מחם בבית? אתה צריך מטרנה לילד. הוא לוקח, שם בבקבוק מהטרמוס, יש לו בשביל הילד. יש טרמוסים מיוחדים שאומרים... או שנשפך לו, או נגמר לו. הוא עכשיו באמצע שבת צריך עוד מים. או שלפעמים שכחו את הפקק פתוח של הטרמוס, המים התקררו לגמרי. קרים עכשיו. הוא אומר, הילד לא ישתה את זה בחיים בחום הזה. צריך להביא את זה לבערך חום הגוף. פחות או יותר, קצת פחות אולי, כדי שיהיה לו נעים לאכול. הילד לא אוהב לאכול דבר קר.
לפעמים הוא לא רק לא אוהב, זה ילד שהוא, יש לו אופי. תביא לו את הבקבוק, הוא מסובב את הראש ימינה, שמאלה, לא משנה כמה הוא רעב, הוא בוכה, אין לך מה לעשות. ילד, דינו כחולה, שאין בו סכנה. כל ילד, בפרט תינוק, דינו כחולה שאין בו סכנה. הילד הזה, אני רוצה עכשיו לקחת את המים האלה שהתקררו, לשים אותה בפינג'אן, ממתכת, לשים את זה על גבי הפלטה שקצת התחמם. כותב סבא שאם יושב ומשגיח על המים, יהיה מותר. למה? יש פה, כן, ספק ספקה. למה? יש לנו קודם כל שיטת הרמב״ם, שבכלל מותר בשביל בחר בשביל בלח. פה זה מים שכבר רתחו. אני שם אותו. תפשיל, שכבר בושל. אני שם אותו. נניח ואני אשכח, אולי לפי הרמב״ם זה מותר. מה תאמר? מה תאמר הלכה? כמו שמרן פסק לנו, שבישול אחר בישול אסור. אפילו אחי, אולי בשביל חולה, לא גזרו מחיי גוונה, גזרה שם הישכח. זאת ועוד, יש לך אינטרס שזה לא ירותח. בקטן, ברגע שזה יגיע ל-45 מעלות, אתה לא יכול להביא לו לשתות את זה. אתה צריך עוד פעם לחכות שזה יתקרר. והוא מחכה לך לאוכל, והוא גם יודע לצעוק. והוא מחזל לך, ו... אתה מפחד שיעיר לך את כל הבית וכו', לא נעים. בפרט אם הלכת להתארח עם הילד, בכלל. אז שם, בדרך כלל, אדם ישגיח ויבדוק כל הזמן שזה יגיע, לא יגיע ליד צולדת בו, ולכן סבא התיר את הדבר. מחמד זה, גם מה שאמרת, ששאלת את אבא, שהתיר להניח תבשיל שיש בו רוטב, שרובו רוטב, על גבי הפלטה לחמם את זה, ושלא יגיע ליד צולדת בו, כן, אנחנו אומרים בפורש, שלא יגיע ליד צולדת בו, לא צריך שיהיה חולה שיש בו סכנה. חולה שיש בו סכנה זה משהו אחר, אין לך ברירה, פיקוח נפש, מותר הכל. חולה שאין בו סכנה. חולה שאין בו סכנה. אבל, הוא צריך לאכול. אתה צריך להתחזק, שלא ידרדר המצב שלו, נכון? יכול להיות שבחיי גוונה, חכמים לא גזרו, וגם מסתמכים בזה על שיטת הרמב״ם, כמו שאמרנו, ולכן, בזה, זה היתר שכן, יש לנו יוצא מן הכלל, מן הסעיף, אז... חורף. לא, בחורף, בקיץ, באותו דבר, זה היה מתקלקל. צד מערב? צד מערב? לא יודע, החלון, הוא היה בטוח. היה מקרר לי את זה, ואז... אני אגיד לך מה שאלתי. היה חלק התחתון חם, חלק את העליון. אני אגיד לך מה שאלתי. וזה התקלקל, היה נותן... אני אגיד לך למה שאלתי, זה צד מערב. בדרך כלל בקיץ... מערב. רק צד מערב בקיץ, יש בו קור. שאר הצדדים, תפתח את החלום כל הלילה, לא תרגיש כלום. אם יש לך חלונות צד מערב, אפילו בקיץ, אתה קם, אתה מצטמרר מהרוח, אפילו כשחם. יש בצד מערב, יש רוח שהיא קרה, אתה צריך לסגור את החלון. ולפעמים בחורף, לפעמים בחורף גם זה לא בטוח שיעזור. ולכן מה עושים? לא, מתקלקל, אני אגיד לך למה מתקלקל. זה דבר שהוא מבושל. ואתה שם אותו על חום. חום, שהוא חום גבוה, זה בסדר. שזה חום ככה ככה. חום ככה ככה, זה כמו שאנחנו צריכים לתת מוכן בשמש. קח עכשיו עוף מבושל, שים אותו בשמש. מה יקרה לו? תוך שעה, אתה לא יכול לעמוד לידו. למה? כי זה חום של 30 מעלות, 40 מעלות, לא חום של בישול מצד אחד, ומצד שני, זה לא קור ששומר. ולכן זה ממש... מתקלקל מאוד מהר. מה שהוא אומר, זה הרב אפרים פעם דיבר על זה פה, הרב אפרים ניסן. אז הוא אומר גם כן, הוא אמר שהוא שמע על הרבה אנשים. הוא אומר, אני אסביר לכם למה זה קורה. מכיוון שהם שמים את זה לא רותח, ואז אם אתה תיקח עכשיו סיר חמין, שהוא לא הרתחת אותו לפני שבת, שים אותו על גבי הפלטה, גם כן, ברוב המקרים זה יכול להתקלקל. אם לא יתת לו רתיחה קודם, הפלטה מחמת עצמה לא תמיד, ברוב המקרים אין לה כוח להגיע לרתיחה. ואז זה יהיה... אם אתה מכסה אותו טוב עם שליחות... אם אתה מכסה זה משהו אחר. כשאתה מכסה זה משהו אחר, כשאתה מכסה, אז שם יכול להיות שבאמת, גם זה עוד פעם, תלוי בפלטה שלך, יכול להיות שזה יגיע באמת לדרגה. אבל... כשחיסיתי, הכל היה מצוין. לפעמים יש פלטה. כשלא חיסינו,
זה גם כן, זה גם כן, נכון? בגדול, בגדול כל שבות הותר בשחולה שאין בו סכנה. אבל, אבל, אנחנו משתדלים, ולכתחילה, יש לך חולה שאין בו סכנה ויש לך גוי. שהגוי יעשה. תלך, תראה בתי חולים. הייתי פעם עם אשתי, ילדה בשבת. בבית חולים ביקור חולים. יש שם כתבניות שבת, יש להם וסט מיוחד. ערביות. ערביות. הן סטודנטיות בכל מיני אוניברסיטאות. מביאים אותם, האחות לוקחת מדדים, כי אין לו יודעת לקחת מדדים. אז אין לו, האחות לוקחת את המדדים. אבל צריך מעקב, צריך רישום. שם, ביולדת, זה חולה שיש בו סכנה. שם אנחנו, אפילו ביום כיפור, תוך 43 יממות, אנחנו אומרים לא לצום. אבל, הבאתי דוגמה רק, שנראה שיש את העניין של כתבניות שבת. יש מקומות שהם פיתחו, דרך מכון צומת, אני חושב, לרופאים דתיים, כתב שמחזיק מעמד פחות מ-24 שעות, במוצאי שבת הם צריכים את כל הדוחות לחזור ולכתוב מחדש. אז זה כתב שאין לו קיום. אז גם זה יורד דרגה לדרבנן. אני חושב שאין לו סכנה, שסורי שבות רצוי, אבל דיבוי, הוא לא אפשר להגיד. אתה עכשיו לפעמים נגיע, אומר לך החולה, תשמע, הגב שלי תפוס, תוריד לי את המיטה. תעלה לי את המיטה. ההורדה, זה ידי רבנן. אם יש לך גוי ממש סמוך אליך, אין בעיה, שיעשה. אבל אין לך עכשיו גוי, החולה הזה סובל. עד שתלך להביא מהמטבח איזה גוי ולחזור ו... החולה סובל, תעשה את זה, אבל אפשר עוד דבר, אפשר בשינוי. פיקוח נפש. לא, גם לא פיקוח נפש. גם אם לא פיקוח נפש. חולה שאין בסכנה. פיקוח נפש, אל תקרא לגוי ולא שום דבר, תעשה בעצמך. פיקוח נפש, הרב הכי גדול שיעשה. שמה ילמדו ויגיעו ידי סכנה. מה שאנחנו אומרים זה ידי חולי שאין בו סכנה. בזה התירו איסורי שבות, ובזה יש לנו את הדרגות שלכתחילה על ידי גוי. אם אין גוי, מותר גם על ידי ישראל. היום בזמננו הרבה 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 מאוד מהדברים שאנחנו עושים הם איסורי דרבנן. החשמל, ההתקדמות של החשמל, הלדים, הפכה הרבה מאוד את התעשייה להיות דרבנן ולא דאורייתא. כולל המקררים, כולל הטעמים, הכל לדין. אז חולה שנעשה כנזה נפל למשקל, או אפילו נפל למשקל? לא, צריך שיהיה בגדר נפל למשקל. כן. וגם חולה נפש בגדר נפל שיש פה שם מוסכנה? אני לא יודע. בהגדרות של חולה נפש יש בעיה. בחולי הגוף אנחנו יודעים להבחן, כי גם אנחנו בני אדם הרגשנו. בחולי הנפש, מי שלא מקצועי, יכול להבחן גרוע. עכשיו, לפעמים זה חולי שקרו מצב סכנה. אוטוטו הוא ישלח יד בנפשו. אוטוטו הוא ילך, ייקח, לא יודע מה יעשה, או יפגע באחרים. זה גם יכול להיות. ולנו זה נראה אותו דבר. עוד פעם, לנו זה נראה אותו דבר. אתה לא יודע, אם יושב פסיכיאטר, ואומר לך, תשמע, אני רואה, אני יודע את המצב שלו, זה, עכשיו הוא יעשה כך, ויעשה כך, ויעשה כך. הוא לא מסוכן, ולכן אפילו לא יאשפז אותו. לפעמים הוא מגיע לביקורת והפסיכיאטר מיד אומר, אשפוז מיד. עוד פעם, גם בדיכאון אחר לידה יש שם מקרים קלים ויש שם מקרים חמורים. אנחנו צריכים לשבת עם הפסיכיאטר שיודע להבחן ויגיד לנו את הסימנים שנדע מתי לא יבוא ולא יהיה. אדם יש לו דבר כזה בבית, הוא ודאי שצריך לדעת את הסימנים כדי לדעת בני להזיק עזרה גם. זה לא רק איסורי שבת, זה גם לדעת להזיק עזרה. באדם פתאום עכשיו יש איזו התקפה, שהוא ידע, זה נורמלי. זה לא נורמלי שידע מה עושים במצב כזה. כל הבלנגן יוצא דווקא ביום שבת. כל השריפות, כל הזה, כל הדברים, באמת, כל השבוע אין לך שום בעיה. מגיע שבת, אין סגינון. אז זה, כל דבר... ההסבר הוא בשבת, אם קופץ החשמל, יש לך חושך. ביום חול, אם קופץ החשמל, אתה ניגש ללוח ומירים. כשיש שריפה בשבת, כל השכונה יודעת למה, אף אחד לא בעבודה. כולם נמצאים בבית, הכביש פתאום רעש, מכבי אש, משטרה. שאלת כבאים אם בשבת יש יותר? אני לא חושב. לא חושב שיש יותר. לא חושב שיש יותר. פשוט במציאות אנחנו מרגישים את זה יותר.
ההרגשה שלנו היא יותר, כי אנחנו נמצאים בזירה, מה שנקרא, אנחנו לא רחוקים. אבל אני חושב שהסטטיסטיקה, ביום שישי, כן, אתה צודק, יום שישי, בין השמשות, נברא... גם... גם היצר הרע... תלך, תלך ותקרא בבן איש חי, מה כותב שם, כמה האדם צריך להיות זהיר ביחס עם בני ביתו בערב שבת בין השמשות. הוא אומר, ידמה בעצמו שזה לא אשתו מעצבנת אותו, לא המשרתת מעצבנת אותו, לא הילד מעצבן אותו, אלא... המלאך, השטן, התעבר בהם, מה אתה יכול? הם יכולים לשלוט בזה? הם לא יכולים לשלוט בזה? מה אתה עושה? עכשיו שומעים טוב? הרב, אתה לא חייב למשל את החמין לפני שתשם אותו. מה אמרת? לא חייב לבשל, אפשר להרתיח. שירתח חייב, לבשל לא חייב, בפרט בחורף. אם הרתחת אותו טוב, נתת לו רתיחה טובה, שמת אותו על הפלטה, אפילו שזה די לא מבושל, הוא ממשיך את הרתיחה הזו והתבשל. סתם דוגמה, לשים את הכל ורק לשים את זה על הפלטה. זה התקלקל. בלי רתיחה זה התקלקל לך בטוח. זה בוודאי התקלקל לך, כמו שאמרת, שהיה לך רוח. לא, לא, אבל זה מותר. זה מותר. אשתי משלת את זה כמעט. מעניין, מעניין. היה לו פלטה חזקה. היה לו פלטה חזקה שלא... הפלטות הן לא כל כך חזקות, הרבה פעמים. טוב, זהו. גז ובלך, החום שלו הוא חום גבוה מאוד. הרבה יותר מאשר פלטה. הגז והבלך, יש שם יותר מזה. הקבעים, הקבעים אומרים לא להשתמש בזה. מה הם מסבירים? הם אומרים, זה מגיע לדרגות חום שהצינורות של הגז מתנפסים ואז נהיה דליפת גז וסכנה. זה לא סתם הכבאים נגד זה. אז יש מקרים, אומר לך, תשמע, אני יש לי הגבהה מיוחדת בשביל זה, יש לי רשת כפולה, מה שנקרא, שמגביה, ואז אני שם את הבלך, יש אוויר, טוב, לא יודע, שיביא איש מקצוע שיגיד לו אם זה בסדר או שלא, אבל שמענו על כמה וכמה אסונות, וגם פה אצלנו, בבית המדרש, אחד מהרבנים הגדולים פה, רבי בועז כדורי, שם הצינורות לא התנמסו, אבל האש נכבטה, והגז דלף. השם ירחם, שלא תקום פעמיים צרה, לכן בזה צריך להיזהר. יש את הצדדים למה להקל, להשתמש בחשמל, עדיף להשתמש בפלטה מאשר בבלך. זה בפרט היום שהקיריים הפכו להיות קיריים על הגז, על השיש, עושים קיריים בילדים, ושם הבלך לא יושב טוב. אם אין לך איזה מישהו, איש מקצוע שמגיע ואומר לך שזה לא מסוכן... אני שם חתיכת העצים על הקיריים, ואז אני שם את הפלטה. לא, שם פלטה, אין בעיה. מלמטה אין חום. פלטה מלמטה אין לחום. למה? אין לחום. יותר מזה, גם אם יש לחום, הגז שלך כבוי. הגז שלך, אין לך חום. זה לא חום שאמור להפריע. אבל אני שם עצם. בסדר, אתה רוצה שזה יהיה יותר גבוה, אין בעיה, אבל הפלטה מלמטה, מתחתיה, אין לך חום גבוה. יגיע 30-40 מעלות, זה לא חום שמפריע לנו, זה לא החום המסוכן. מה שאנחנו מדברים זה הבלך, זה מגיע למאות מעלות. ככה אמר לי פעם קבאי, דיברתי איתו בנושא, הוא אומר, זה יכול להגיע ל-200-300-400 מעלות. הבלך, משהו, הוא חונק את החום על הקיריים. ואין לחום מאיפה לברוח, וזה שבת שלמה מתחמם ומתחמם ומתחמם. אפילו הלהבה הקטנה יכולה להגיע לחום גבוה, צריך להיזהר בדבר. אומר מרן, מביא את הגמרא שאומרת שמותר לקחת בצק ולסתום את פי הסיר, פי הקדירה, שלא יברח קור. שואלים פה עוד שאלה ראשונה, בצק זה מוקצה. בצק זה מוקצה. בצק ראוי לאכילה? בצק לא ראוי לאכילה. הוא מוקצה. רגע, אבל עכשיו אתה לוקח וסותם את הסיר. בשבת, הנה, נקרא לך. ויכול לתוח פיו בבצק. מתי? אז קודם כל, אומר לנו מרן, קודם כל, אומר לנו מרן, אם יש לו בצק מאתמול. ללוש בצק, זה אחד ממלאכות. למתת מלאכות דאורייתא, זה ודאי שאסור לקחת קמח ולערב אותו עם מים. אבל,
לגבי הבצק עצמו, שאלה ראשונה שעולה, והביא את המשנה ברורה, מוקצה. עוד לפני שאתמת, עוד לפני שזה מתחמם, נגעת בו, מוקצה. הוא לא ראוי לאכילה הבצק. אתה לא, יש אלה כן אוכל. אף אחד לא אוכל בצק. אף אחד לא אוכל בצק. אף אחד לא אוכל בצק. זה שיש אנשים משונים, אנחנו לא מתייחסים. לא נחשב, נחשב מוקצה. עונה המשנה הברורה ואומר, כגון שיש לו תרנגולות. התרנגולות אוכלות בצק, אין בעיה. תביא להם, הם אוכלות את זה, אין להם שום בעיה בדבר. טוב, אז זה לא מוקצה. אני לא תרנגולת. זה, הם מוקצה, אין. נמשיך הלאה. אומר יוסי, שאני שם את זה על הסיר, זה מתחמם. הבצק יכול להיעפות. נכון. מה הוא אומר? ביור הלכה. אומר ביור הלכה, משמע מזה, דבצק מותר להניח אגבי כלי חם שהיה צודדת בו, ולא חשיל שיבוא לקצת אפייה כדי קרימת פנים. לקצת אפייה הזה אנחנו לא חוששים. אנחנו לא חושבים לזה. גם לא מתכוון לזה. כי מכיוון שאתה... מתכוון לסתום, לא לב. יותר מזה, גם אם זה יעפה, הוא זורק את זה לפח. זה משמש יותר כחומר דבק עכשיו, לא כאוכל. דבר שלישי ששואלים, הרי זה מרוח. מה זה מרוח? אני לוקח שעבה. נכון. סותם את החור. אותו דבר בבצק, אני סותם את החור. בזה יש דעת המגן אברהם, ויש דעת התז. התז אומר, היות ואתה עושה את זה רק שהסיר יתחמם, זה לא להרבה זמן, זה לא יקרה מרוח. המגן אברהם מסביר, אומר, לא, אתה לא סותם את זה כמו שצריך. זה לא נאטם טוב, זה לא כמו שאתה סותם חור. אתה רק רוצה שלא יתקרה לך הגדירה שלא ייכנס אוויר מבחוץ, שלא יברח לך החום החוצה. אז בסדר, זה מספיק, אבל זה לא יהיה בגדר של מרוח לסתום את החור לגמרי. טוב, היום בזמננו לאף אחד אין בצק במקרר, ולאף אחד אין אפשרות לבוא ולעשות כדבר הזה. זאת ועוד, הסירים שלנו בנויים היום בצורה אחרת, שהם בעצמם, אם הסיר לא מלא עד כל גדותיו, הסיר שומר כמעט לגמרי על החום. יוצא קצת עדים, איפה תראה את זה? כשיש לך סיר מרק שמילאת אותו עד למעלה, תראה את המכסה, תראה את המכסה מתרומם. אפילו שיש את החור, כשהסיר עד למעלה, תראה את המכסה מתרומם. אבל אם הסיר לא מלא עד למעלה, כשתפתח אותו, תראה איזה גל עדים עולה עליך. הסירים שלנו הם יותר איכותיים, לכן אנחנו אפילו לא מכירים את הסיטואציה הזו בכלל ששמים בצק. יש לנו דין נוסף. לגבי לשים גדרה אגבי גדרה, אומר התז, איזה חידוש עצום, אפילו אם לא מבושל כל צורכו. כמו קוסקוס. מדברים עליך. אפילו לא מבושל כל צורכו. 50% מבושל סין. שואלים כולם, איך יכול להיות? מסביר התז ואומר, אתה יודע למה מותר? שאתה שם על גבי האש ישירות, על גבי קירה גופה או כתומה, זה ימשיך להגיע לבישול ב-100%, בישול כל צורכו. עשית איסור. אבל פה זה רק שומר על החום, זה לא ימשיך להתבשל. זה לא ימשיך להתבשל, לכן מותר, זה דעת התז. וכדבריו גם אליה רבה ורבנו זלמן שולחן ערוך הרב. אבל אבך ומערי בן חביב והעולת שבת, תוספת שבת, מאמר מרדכי, אגרא, והביא את הדברים גם המשנה ברורה וכף החיים, רק אם זה מושל כל צורכו. אסור להעביר מאש ממקום למקום חם, רק אם זה מושל כל צורכו. לפעמים יש קצר בכניסת שבת, אסיר רותח, אסיר רותח, אתה רוצה לרוץ איתו לשכן. לפני שאתה רץ, תחשוב, הבשר שבקדרה מבושל כל צורכו או שלא? זה שאתה מצטמק ויפה לו לא מפריע לנו, זה אומר גם המאמר מרדכי. מצטמק ויפה לו מותר להעביר ממקום חם למקום חם, מקירה לקירה. אבל צריך שיהיה מבושל כל צורכו, צריך לשים לב שלא להעביר, אפילו זה עדיין רותח, זה 100 מעלות הסיר הזה. לא מבושל כל צורכו, אתה מבשל אותו הלאה. אתה מבשל אותו, זה יהיה אסור. ולכן, צריך בזה, לפעמים כשנופיע חשמל, אנשים בלחץ. אתה השכן שאליך באים ודופקים, יש מקום על הפלטה שלך או אין, תעשה לי טובה, תפנה לי מקום. אתה איש חסד, אתה מוכן, אבל תשאל אותם קודם. תגיד להם, מבושל כל צורכו או לא מבושל כל צורכו? מתי שמתם את זה? כמה זמן זה היה על האש? הוא אומר לך, תשמע, אשתי מבשלת את זה שעתיים, שעתיים וחצי, ואז שמה את זה על הפלטה. בישול של שעתיים, שעתיים וחצי,
רוב ככל חתיכות, הבשר כבר מבושל כל צורכו. אני לא אומר הכל כי אני לא בקיא בכל החתיכות. יש חתיכות שצריכים בישול איטי וארוך. אז אולי, כן, כל בשר, אבל יש כאלה בשרים ששעתיים לא יספיק לך לבישול. ולכן צריך בכל קדרה לדעת מה המרכיבים שלה. אתה לא חוכמה שאתה שואל את הבעל. לפעמים הוא בכלל לא יודע, אומר לך, אין לי מושג מה יש בפנים. אשתי היא במטבח, אני לא יודע להכין שום מאכל. אני רק אוכל בבוקר ואומר תודה רבה, היה טעים. מה, תבלינים, אין לי מושג, לא יודע. טוב, תגיד, לא צריך לשאול את האישה. תקרא לי אשתך, נשאל אותה. זה מבושל כל צורכו, לא מבושל כל צורכו. אם היא אומרת מבושל כל צורכו, אין שום בעיה להניח. ומן הראוי, מיד שמרימים את זה מהפלטה הקבויה, לא להניח את זה באף מקום, להניח את זה ישירות על גבי הפלטה הדולקת. מה שאתה שואל כל השאלות האלה, והסיר מלא והידיים שלו נפלות? הוא לא הביא את זה בידיים, הוא קודם כל בא ידפוק. הוא לא בא עם הסיר, איך הוא ידפוק? עם הרגל? אם הוא יניח על הרצפה אסור להחזיר. יש לנו דיני חזרה. אנחנו אשכנזים. לא, גם אשכנזים יניחו על הרצפה, גם בקרקע אסור להחזיר, מחזקים בשן. יש לנו עם זה בעיה. זה לא פשוט יוסי. אנחנו למדנו את זה למעלה ברשת נ"ג והלאה, שיש עם זה בעיה. ולכן הפתרון הוא, איך שרואה שהחשמל קופץ, ירוץ לשכן, אין בעיה. אבל גם הוא צריך לדעת שזה מושל כל צורכו ולא יעבור איסור. מי שבא בבוקר ושאל, אומר, מתברר שאתמול זה לא מושל כל צורכו, והעברתי לפלטה של השכן. מותר לאכול את זה או לא? מותר. למה? אמרנו כי זה יד צוללת פה, אז וגם הוא הביא מפלטה לפלטה. זה הפתרונות שאתה אומר, לא עוזר, מה שהוא רצה לומר. למדנו למעלה בסעיף א', כל דבר שהוא במחלוקת החכמים. יש מחלוקת ראשונים, מחלוקת... להקל ולא להקל. פוסקים? במעשה שבת אנחנו הולכים להקל. למה? למה עשו מעשה שבת? רק מדרבנן. הכנס, לא ליהנות ממעשה שבת, הכנס מדרבנן. מרן אמר לנו שכשאני מבשל, אז הוא אומר לך, בישול אחר בישול בלח יש. זה לא אומר שזה הכרעה של ודאי, שיש בישול אחר בישול בלח ב-100%, אלא בדאורייתא, מרן הלך להחמיר, אבל כשזה שאלה בדרבנן, אולי מרן יקל. ולכן, בכל מקום שיש מחלוקת, גם הביאו את זה למעלה, פרי מגדים, וזה להלכה ולמעשה. בכל מקום שיש מחלוקת וכבר נעשה הדבר, אין איסור ליהנות מזה, מותר לאכול, או אני ספרדי. אבל יש לי חבר תימני, הוא לקח ושם בישול אחר בישול בלח, הוציא מהמקרר מרק, שם על הפלטה, באתי אליו בבית, הוא מוזג לי מרק עם חוואיג', אומר לי, תשמע, זה מרק תימני, אתה חייב לטעום. אמר לו, מתי שמת את זה על הפלטה? אומר לך, לפני שיצאתי את תפילת שחרית, שמתי על הפלטה. אתה אומר לו, אבל זה בישול אחר בישול בלח. אומר לך, הרמב״ם מתיר. בסדר. אז הוא אולי הולך כשיטת הרמב״ם, ואומר לך שאין איסור. אבל אולי לי זה יהיה אסור לאכול. התשובה היא, היות ולרמב״ם זה מותר, במעשה שבת אנחנו לא מחמירים כפי שמחמירים בשעת מעשה. אם היית שואל אותי אם להניח על הפלטה, שם זה בעיה אחרת, שם זה כבר ספק דאורייתא, וזה מרן אומר לנו שאסור. זה גם כן מצוי הרבה פעמים שחמין הולך להישרף. סיר חמין הולך להישרף. הרבה פעמים האישה לא למדה הלכה, אבל היא בהולה על האוכל שלה. במיוחד אם יש אורחים, היא הזמינה את ההורים של השבת. אתה יודע איזה בושה בשבילה זה שהחמין נשרף ליד אבא ואמא שלה? זה חמות, יותר גדול. וואי וואי, אם זה חמות, זה כבר מראש, עם כל השבת היא על גחלים, מה היא תעשה? אז היא, בלי לחשוב פעמיים, זה מים רותחים, זה סיר רותח, אוסיף המים. אוסיף המים. לפי ההלכה, בעירוי, בין כלי ראשון לכלי שני, בין הכלי לכלי, בעירוי זה הפך להיות כלי שני. כלי שני, אתה מחזיר אותו לכלי ראשון, מתבשל עוד פעם. מתבשל עוד פעם. אם כן, יש פה בעיה. אחרי, היא מספרת לך בבוקר, כך וכך עשיתי, מותר לאכול את החמין או אסור? התשובה שיהיה מותר, ולמה? מכיוון שיש גם דעות שאומרים שאין עירוי הופך לכלי שני, אלא זה כמו כלי ראשון. עכשיו, מה ההצעה שלא יצטרכו?
עצה ראשונה, קח סכית קוקי, תקשור אותה טוב, תמלא במים. אם יחסר מים, תתקע בסכין, המים נשפחים בתוך הכלי, אין פה עירוי, אין פה שום דבר, זה מים רותחים, נשארים באותו דרגת חום, הכל בסדר, זה מצוין. הפתרון הטוב הזה לא תמיד הוא טוב, כי לא כולם יודעים לקשור את השקית כמו שצריך, לפעמים, כמו שאומר יוסי היקר, הקוקי מתפוצץ, ואז במקום סיר חמין, יש להם סיר מרק תפוחי אדמה ובשר. לא יתעדי הכל, יישאר להם מרק. זה לא טעים בכלל. מה הפתרון? מה הפתרון השני? עוד דבר, עוד דבר אני אשאל אותך. בדרך כלל כשנשרף החמין זה כבר באמצע שבת. אתה חכם גדול, אומר לי, תעשה פתרות בערב שבת. אני עכשיו באמצע שבת הולך להסרף לי הסיר חמין. מה להגיד, קדיש? לקחת את המצקת. יש לי מצקת ממתכת, להכניס אותה לתוך המחם. אם הגוף חימום שלך גלוי, שים לב שהמצקת לא ארוכה מדי. אם הגוף חימום שלך גלוי, יכול לעשות קצר. זה ברזל, מצקת ברזל, נוגעת בגוף חימום, היא יכולה לעשות קצר. אז בזה צריך להיזהר. אבל, הרי יש שם פלוס ומינוס, הגוף חימום, הוא עצמו מחובר לו פלוס ומינוס. לפעמים אתה יכול לעשות שם ניגודים ולעשות בלגן. אז בזה צריך להיזהר. אבל המצקת שלך לא ארוכה. יש לה כמו אוזן מלמעלה, אתה תולה את זה על הכיסוי, על הצד של המחם, נותן לזה 3-4 דקות עד שהמצקת עצמה רותחת. המצקת עצמה הפכה להיות כלי ראשון. אני מוציא את זה. כל עוד זה רותח, מותר לי להחזיר את זה? מותר, זה ההלכה שלמדנו עכשיו. שכל עוד רותח, מותר להחזיר. להכניס את זה לתוך הסיר חמין, צמוד לאוכל, ולשפוך. לא היה שם עירוי מכלי לכלי. זה כלי בתוך כלי. ויהיה מותר, כשזה צמוד לאוכל, זה לא עבר באוויר. המים לא התקררו, הם נשארים חמים. וזה גם כן יהיה פתרון לדבר. פתרון שלישי, להעביר את החמין. וזה מסובך, להעביר את החמין לכלי אחר. למלא קצת מים בגדר, כמו שאמרנו, עד 10%. קצת מים למלא. שיהיה, ואז, לפי סבא, זה נקרא תבשיל שרובו יבש. מותר להחזיר אותו על גבי האש. אבל בזה צריך לזכור שיש גם חולקים. זה לא הכי חלק. לכן המצקת זה פתרון עוד יותר טוב. זאת ועוד, להעביר סיר חמין מסיר לסיר, מאוד קשה ומלכלך. זה לא דבר שמה בכך, זה סיר שלם להעביר מכלי לכלי, יהיה קשה. לכן הפתרון עם המצקת הוא הפתרון הכי טוב לעניין הזה. כך צריך ולכתחילה לדאוג ולעשות. מה? אם שמת לב בזמן, אתה יכול לקחת לשים רשת, אתה יכול לקחת לשים... אני ראיתי פעם אדם שם כף, הכניס כף מתחת לסיר. זה קצת חצי סיר היה גבוה, זה אוטומטי פחות חום. זה שמר שלא יסרף, אבל זה תראי מתי אתה מוצא את זה. אם אתה מוצא את זה ב-12 בלילה, אני כבר לא בטוח, בפרט בחורף, בפרט בחורף אני לא בטוח שזה יחזיק מעמד. גם אם אתה מתפלל בנץ, אתה לא אוכל את החמים ב-7 בבוקר. 8, 9, עד, זה כבר גם אפילו אם במצב כזה. אני לא אגיד את המשרות שאני אוכל. סליחה. טוב. ואז יהיה לו אולי סיר קר. זה לכאן ולכאן. אם הוא מכיר את הפלטה, אני מסכים, אבל לא תמיד הוא מכיר. הרב, מה התימנים לא אוכלים בפרה? תימנים ובשר? תימנים זה בצקים. תימנים זה בצק, לא? לא. לא בקיא כל כך. מרק זנה, מרק חירות, מרק... כל עוד זה כשר. לא, מה הם לא אוכלים? נו, את השיניים. טוב, את הפעמון של הפרה. מחוץ לארץ, האם הם מוארים באמת מהסיר לחליפה, אני רוצה להגיד שזה ידוע לך, כולם היו עושים ככה, ככה הרב הורה להם לך. עכשיו אתה אומר כאילו שכל מה שעשינו... יכול להיות שהוא סבר. יכול להיות שהוא סבר, כדברי הרמב״ם, יכול להיות שהוא סבר שעירוי לא יורד לכלי שני, לא כמו מרן, אני לא יודע למה הוא איתי. אתה שואל מה היום בפועל כאן בארץ ישראל, זו התשובה, ככה אנחנו נוהגים לעשות. אני לדעתי לא עבירות, הוא התכוון למצקת שכבודו אמר. יכול להיות. איפה זה היה בחוץ לארץ? בפרס, כולם היו עושים את זה, תגיד, אחד לא היה עושה לי אחד. כולם היו עושים ככה.
אני לא יודע מה הסברה ומה המנהגים שהיה להם שם. אתה צריך לדעת שבחוץ לארץ הרבה דברים זה מנהגים. כמו שהמרוקאים יש להם הרבה מאוד מנהגים, כמו אחינו האשכנזים. אחינו האשכנזים. הרבה מנהגים דומה לאחינו האשכנזים, נכון? נכון? למה? לא יודע, ככה היה נאום. יש שתי סיבות, חלק בגלל שבאו אליהם רבנים אשכנזים. יש עוד סיבה, הם היו מגורשי ספרד. הרבה מהמנהגים שהראש כותב, הם נוהגים בזה עד היום, יש להם בזה גם כן חלק מהמנהגים. אז אתה לא יכול לשאול בלי לדעת את כל המנהגים, את כל הפרטים שאיך נהגו באותה עדה. אנחנו לא באים ואומרים לך שלום, שאותו הרב טעה. שם זה הרב הורה הורה. פה המנהג אחרת, פה ההלכה היא על פי מראה שולחן ערוך, אטרי דמרן, פה אנחנו מחמירים לדבר הזה. עוד דבר, אני אגיד לך יותר מזה, כשבאו לארץ בקום המדינה, רוב ארצות עדות המזרח היו מדליקים אור ביום טוב. נכון. רוב עדות המזרח שבאו לארץ היו מדליקים אור ביום טוב. עד שבאו ושינו והסבירו, לא, זה טעות במציאות. רוב עדות המזרח זה החלבים. ולא משנה אצל החלבים, זה הסורים או דמשק או... שמעתי מכמה שם. מרוקאים. מרוקאים עד היום הם מדליקים. הנה, עיראקים, פרסים. אתה רואה, אמרתי, רוב... יש מרוקאים שעד היום הולכים בקו הזה, תראה, הרב משאש כתב בזה תשובה ארוכה. אבל סבא ענה לו, יש פה כנראה איזשהו ויכוח, חוסר הבנה, בתעשיית החשמל. זה היום גם זה בקלות, במקום לבוא. אבל גם סבא כותב שאסור, אבל הוא אומר, אל תגער בו בקול גדול, תגער בו בעדינות. הוא לא ממש עושה על זה, הוא אומר, אל תפגע באדם, כי סוף כל סוף יש פוסקים. אמנם סבא סובר שזה טעות הפסק הזה, אבל יש פוסקים שהתירו את הדבר. ולכן, עדיין יש לנו פה... היה קשה להם... סבא לא הצליח מהדבר הזה. לא, לא, נבקח איתו, לא הצליח, טוב. הוא עמד על זה עד הסוף. יש לנו עוד הלכות, שני הלכות שהן למעשה הלכה אחת, נקרא את שני הסעיף ראשון, ואחרי זה נסביר גם הסעיף השני. אומר מרן, יש מפרשים, דעד אשרי להניח כלי שיש בו דבר חם, אגבי גדירה התמונה, אפילו כלי התחתון על האש שרי. ויש מפרשים כלי הכלי התחתון על האש לעולם אסור. מרן מדבר בסעיף הזה על דבר שהוא לך. דבר שהוא לך, ולכן מרן אומר, כלי שיש בו דבר חם. להניח אותו אגבי קדירת תמונה, אבל הקדירה הזו יושבת ישירות על האש. מה הדין? זה יותר דומה למה שאמרנו למעלה, זה קירה גרופה או כתובה או לא. האם הסיר שמפריד בין האש לבין הסיר העליון, זה נקרא כמו קירה גרופה או כתובה לכל הפחות, או שלא? הרבנו ירוחם מביא יש אומרים ויש אומרים, ורבנו ירוחם לא מכריע. אבל מרן מביא יש ויש. לכאורה, תבוא ותאמר לי, כי יש אומרים בטרה, צריך להחמיר, נכון? זה הכללים בדרך כלל. ולכן אני קורא עכשיו את הסעיף הבא. שהסעיף הבא מדבר בדבר, אותו הלכה, רק בדבר יבש. אז שם זה אפילו דבר קר. אומר מרן, להניח דבר קר שנתבשל כל צורכו, על גבי מחם שעל האש, יש שורים שדינו כמניחו כנגד המדורה. וכל דבר שמותר להניחו כנגד המדורה, מותר בכל שהיה צועד בו, כגון יבש, מותר להניחו על גבי מחם שעל גבי האש. ויש שורים דעה וכמניח על גבי קירה יכתחילה, ואסור אפילו נתבשל כל צורכו, אפילו מצטרק ורע לו, ואפילו נותנו שם לשמור חומו. וראשון נראה עיקר. וכל מקום, אם הוא דפשי שבורותם, הוא מצטרק, אפילו אסור את דברי הכל. מרן כותב לנו בסעיף ח' בדבר שהוא יבש, אפילו אם הוא קר, יש אומרים שזה כמו עשים על גבי האש ישירות, ואסור, זה היה שומרים השני, אסור, לא משנה מצטמק ורע לו, מבושל כל צורכו, או רק לשמור את החום, אסור. שזה גם ראינו בהלכות למעלה בנושא של קירה, גרופה וכתובה. ויש אומרים, לא, סוף כל סוף, יש פה הפרדה בין לבין. מרן אומר לנו וראשון יראה עיקר. מסבירים רוב האחרונים ואומרים, ראשון נראה עיקר, גם בסעיף זין, לא רק בסעיף ח', גם בלח וגם ביבש. בשניהם מרן סובר שהסיר הוא הפסקה בין האש לבין הסיר העליון. ומביאים ראייה לדבריהם, אומר, מרן אומר לנו, זה כמו להניח כנגד המדורה. האם בלהניח כנגד המדורה יש לנו הבדל בין לח ליבש? אין הבדל. לח מותר חם, יבש מותר אפילו קר. אותו דבר, גם להניח סיר, על גבי סיר העליון, גם בזה, לך צריך שיהיה רותח, אבל יבש אפשר גם כשהוא קר. אמנם מגן אברהם רצה לחלק בדבר, אבל גם הוא מסקנתו של ההלכה,
מותר להניח על גבי קדרה, אפילו שהיא על גבי האש. תשאלו, איך יכול להיות שהקדרה התחתונה נמצאת ישירות על האש? קירה שאינה גרופה או כתומה, איך זה על האש? התשובה היא, יש לנו היתר, למדנו למעלה, בסימן רשתון ג' שאם שם חתיכת בשר חי בתוך הסיר, בכניסת שבת, אפילו שזה קירה שאינה גרופה או כתומה, מותר לבשל כך. למה? מה הבעיה בעניין של קירה גופה או כתומה? שמא יבוא ויחטא בגחלים, נכון? כשאני שם חתיכת בשר חי, אני לא מחטא בגחלים. למה? הבשר הזה לוקח לו הרבה זמן להתבשל. לוקח לו הרבה זמן להתבשל. עד שהוא יתבשל כבר יהיה בוקר. אם כן, אני מסיח דעתי. אני לא חושב שזה יהיה מוכן לערב. אני לא אבוא ויחטא בגחלים, ולכן בזה אין את הגזרה. אז הגדרה התחתונה יש בו בשר. הגדרה שמעל זה הגדרה שאני עכשיו רוצה לחמם, וזה יהיה מותר, כי זה נחשב קירה גרופה או כתומה. כן. אני שואל, אתה לא משחקים לחמם גרוזלים, שבת שיצאו לפי הספרדים, זה שבת הנסים, זה שבת התעופה, ואחר זה יתעלק, אז זה מותר. כותב סבא בחזון עובדיה, שאם אדם ייקח אסיר מהמקרר, יניח אותו אגב בפלטה קבויה, והשעות שבת ידליק את זה אחרי חצי שעה, שעה, לא משנה, זה מותר, כיוון שזה נעשה בגרמה. ושאלתי, האם הפתרון הזה עוזר גם איסורים אחרים בשבת? מה למשל? בהרבה מאוד איסורים, כן. בהרבה מאוד איסורים, דעת סבא, בהרבה מאוד איסורים. קודם כל, גרמה, יש מחלוקת אם זה דרבנן, או מותר לגמרי. האם שמעשה אסור, גרמה מותר, או שלכל הפחות זה יהיה איסור דרבנן. סבא מצריך שיהיה משהו, סיבה, לא סתם תעשה דברים, אבל כן מתיר להשתמש. למשל, ההיתר של סבא, האחד ההיתרים הידועים זה המקרר. אמנם זה לא במקררים שלנו, זה במקררים הישנים. אבל שם, איך ההיתר הוא? הרי אתה גורם להפעלת המנוע עוד מעט. הוא עכשיו כבוי, פתחת את הדלת, אתה מכניס חום, הגז מתחיל לעלות, יחבר לך את המגעים למעלה. ככה זה היה פעם, המקרר היה עובד בצורה של גז. היום יש בעיות אחרות במקררים, היום יש כל מיני חיישנים דיגיטליים שהיום צריך פיקוד שבת, אבל פעם, מה היה היתר להשתמש במקרר? מכיוון שזה נעשה בצורה של גרמה. או דיברנו לפני מספר שבועות לגבי הדוד שמש. גם שם, אחד הצדדים להקל, סבא אומר, זה לא מעשה בידיים, אלא גרמה. העשרת מונע יורד לגרמה. במה? לא הבנתי את השאלה הזאת. נכון. אתה רוצה לשים דבר חי כאילו? לבשל? לא. זה, אנחנו צריכים לזכור שמה שסבא התיר, הוא מצרף גם כן את הסברה שאין בישול אחר בישול בלח. אנחנו לא מתירים את הגרמה לגמרי. הוא לא לגמרי מתירים את הגרמה. אבל כשיש לך מחלוקת בדברים, וכדומה, סבא משתמש בזה להקל. בלח זה בישול אחר בישול בלח. אף אחד לא אמרתי, כך תכין מרק ישירות. אבל כן, יש לנו אפשרות אחרת, שאי קודש ואין מעשה הקודש. יש היום אנשים שהם אופים לחם במכשיר מיוחד. הם שמים בתא קמח, תא מים, תא, והמכשיר הזה הוא מכין, הוא לש את הבצק, הוא עושה הכל, הם קיים בבוקר, יש להם לחם מוכן. בשבת, אני שם מערב שבת את החומרים. מותר לי לאכול את הלחם הזה בשבת? למה לא? לא עשיתי כלום. אבל לא עשיתי כלום. יש לנו כלל שעובדים לכל מה שלא גזרו, אנחנו לא יכולים לגזור מדעתנו. אם כן, וזה, אני פעם שמעתי מישהו שהיה את אבא, אמר, לא, תשים על זה פתק שבת, שזה יהיה ניכר שזה שבת, שלא יחשדו בך או משהו, וזה שיהיה עוד יותר טוב, ושזה יעבוד. זה אוטומטית, זה עובד לבד, אתה לא עושה שום דבר. זה עובד באופן דיגיטלי, לא עשית כלום. זה דומה לזה שאני הכנסתי לתנור בכניסת שבת לחם, ואז תאור שלי על שעון שבת. הוא נכבה אחרי שעה, אחרי 20 דקות, אחרי חצי שעה, לא יודע כמה שצריך. ואני בא בליל שבת, מברך על הלחם הזה. שום בעיה. זה שבמהלך השבת האוכל התבשל, לא מפריע לנו. אין לנו בעיה לבשל. מהסעיפים שלמדנו עכשיו, סבא לומד לגבי
אחד היתרים להשתמש בפלטה. הרי ידוע שיש מחלוקת בפלטה, אם זה נקרא קירה גרופה או כתומה, או שלא. יש בזה, אומר סבא, הפלטה הזו, אף אחד לא מבשל עליה. יותר נכון, לא נגיד אף אחד, הרוב לא מבשלים עליה. יש אנשים מסוימים שכן, כמו שהוא אמר, היה שם סיר חי, שם אותו ישירות על הפלטה. טוב, יש אנשים מסוימים. אבל רוב ככל האנשים לא מבשלים על הפלטה. זאת ועוד איך קוראים לפלטה, פלטה של שבת. באמצע שבוע אף אחד לא משתמש בפלטה הזו. זה כל, זה לפלטה הביתית. אבל הפלטה הציבורית, שיש לה דרגות חום, והיא מגיעה 300 ו-400 מעלות, מבשלים על זה. מבשלים על זה, אם כן, היתר של סבא, שם יצטרכו לשים באמת בלך, שלא יהיה שיהיה את הבעיה, יש בזה בעיה, זה קירה שאינה גופה או כתומה, כמו קירה חשמלית, הבאת עוד דוגמה שהיא יותר מציאותית לנו, הקירה החשמלית, אדם רוצה לשים על גבה בשבת משהו, בערב שבת, זה נקרא קירה שאינה גופה או כתומה אסור, אלא אם כן ישים הפסק של ברזל בין הסיר לבין הקירה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. זכו ברוך, זכו לשנים רבות. זכו לשנים רבות, ללכות את זה.